פנינו לזוהר לטובת הגדלת החשיפה שלנו באינטרנט. אנחנו יקב שהוקם בשנת 2001, ועד שלקחנו את שירותיו של זוהר היינו ממוקמים בגוגל לדוגמה, אולי בדף 20, 25, 30. כיום אנחנו, לאחר עבודה של חצי שנה, אנחנו כבר בדפים הראשונים. ברוב אנחנו בדף הראשון, אפילו בין השתיים, שלוש היקבים הראשונים בכל מילות החיפוש שקשורים ליקב. מאוד מאוד מרוצים מהמקצועיות של זוהר, מהשירותים שהוא נותן, מהאכפתיות ומהעבודה הרצינית עם הרבה אהבה ומקצועיות. מומלץ בחום. איך התוצאות מבחינת הביקורים? בתוצאות מחירות של יין וביקורים? הביקורים ביקב כולל מחירות עלו ברמה של 50% בערך מלפני שלקחנו את שירותיו של זוהר.